בסרטון הבא נדגים כיצד להשתמש במכשיר הזנה מדגם יד שרה בצורה הטובה והבטוחה ביותר. בואו נתחיל. ברוכים הבאים לסרטוני ההדרכה של יד שרה. במהלך הסרטון נעביר לכם בשפה פשוטה ובצורה ברורה את כל מה שאתם צריכים לדעת על המכשיר שברשותכם. לפני שנתחיל, אני מזמין אתכם להירשם לערוץ היוטיוב של יד שרה, שם תוכלו להתעדכן ולראות את כל השירותים והמוצרים שלנו, ולקבל הדרכה על כל מוצר שתצטרכו. בואו נתחיל. מכשיר הזנה מיועד להזנת אנשים שאינם יכולים לאכול דרך הפה. הנה הוראות השימוש במכשיר. ראשית, חשוב לדעת כי ניתן להשאיל מיד שרה עמוד אינפוזיה, אליו ניתן לחבר את המכשיר באמצעות המחבר שבגב המכשיר. יש להדק היטב את בורג ההידוק כדי למנוע ניתוק המכשיר מהעמוד. כמו כן, חשוב מאוד, דגם זה מיועד לשימוש בחשמל בלבד, ובשימוש באופן קבוע יש לחבר את המכשיר לחשמל ולא להשתמש בסוללה. כעת נדגים את התקנת שקית ההזנה למכשיר. ראשית, נתלה את השקית על עמוד האינפוזיה. רצוי לתלות את השקית מעל למכשיר. לאחר מכן, נסגור את הברז הנמצא על הצינור על ידי סיבוב הגלגלת עד לנעילה מוחלטת. לאחר מכן, נפתח את דלת המכשיר, נכניס את הכוסית לתוך החריץ, ואת צינור הסיליקון נסובב סביב הגלגל הכחול נגד כיוון מחוגי השעון. בהמשך נשחיל את הצינור לחריץ הנמצא מעל הגלגל. לאחר מכן, נפתח את הברז הנמצא על הצינור. בשלב הבא נסיר את מכסה הפלסטיק שבצידו השני של הצינור, ונחבר אותו לחולה לפי הנחיות הרופא. כעת ניגש להפעלת המכשיר. נחבר את המכשיר לחשמל ונעביר את כפתור ההפעלה הנמצא בגב המכשיר למצב אחת. נכוון את קצב ההזנה על פי ההנחיות שקיבלנו מהרופא על ידי החיצים הנמצאים באמצע המכשיר. במידה והשקית חדשה, סדר הפעולות יהיה באופן הבא. נכניס את האוכל לשקית, נפתח את הדלת, וכדי לזרז את הגעת האוכל לשקית, נלחץ על הכפתור הזה, לחיצה ראשונה קצרה, ולחיצה שנייה ארוכה, עד שהאוכל יגיע לקו הזה בכוסית. שימו לב שהאוכל לא עובר את הקו המסומן בכוסית, אחרת העין האלקטרונית לא תזהה את הטיפות. לאחר מכן נלחץ על הכפתור הירוק להפעלה. במידה ויש כבר אוכל בכוסית מתחת לקו מהפעם הקודמת, ניתן ללחוץ על הכפתור הירוק להפעלת המכשיר. במידה ונרצה להגדיר את כמות האוכל שהמטופל יקבל, נלחץ על כפתור סט ונעבור עם החיצים עד לכמות הרצויה. לאחר מכן נלחץ שוב על הכפתור. הכמות תישמר בזיכרון של המכשיר. כדי לבטל זאת, נלחץ שוב על כפתור הסט. נוריד באמצעות החיצים את הערכים ל-0, ושוב נלחץ על כפתור הסט. באופן כללי, ההמלצה היא לשים בשקית מראש את הכמות הרצויה, בלי לשנות את ההגדרות, כך תהיו בטוחים שהמטופל מקבל את הכמות הנצרכת עבורו. במידה ונרצה לראות מהי הכמות בהוזן המטופל עד כה, נלחץ על הכפתור הזה, ועל הצג תופיע הכמות המדויקת. כדי לאפס, נלחץ על הכפתור הזה, יחד עם כפתור הפעמון, והערכים יאופסו. חשוב מאוד. לפני כל פעולה או שינוי שנרצה לעשות בערכי המכשיר, יש לעצור את פעולתו על ידי לחיצה על כפתור הפאוז. לאחר שביצענו את השינויים, ניתן לחדש את פעולת המכשיר על ידי לחיצה על הכפתור הירוק. במידה והמכשיר לא יבצע פעילות לאחר כ-5 דקות, הוא יתחיל לצפצף. ניתן להפעילו או לכבות אותו מאחורה. שימו לב, הנועה הזו דולקת כאשר המכשיר מחובר לחשמל. המכשיר יצפצף ותדלק נורת התראה האדומה במצבים הבאים. אם המכשיר לא מזהה טיפות שמטפטפות, או אם הכוסית מלאה, או הסתיים שלב ההזנה. מקרים נוספים בהם תדלק נורת ההתראה, אם המכשיר שוכב, או שהסוללה חלשה, במידה והמכשיר מושהה יותר מ-5 דקות, או כאשר צינור ההזנה ריק, או חסום, או מקופל, וכן כאשר הכוסית או העינית אינה נקיות. בכל מקרה ניתן לכבות את ההתראה על ידי לחיצה על לחצן הפעמון. יש לנקות את המכשיר במטלית לחה, במעט חומר, ולייבשו במטלית יבשה. כמו כן, שימו לב, חשוב להקפיד על ניקיון העינית שמזהה את הטיפות. בברכת החלמה מהירה. עד כאן סרטון ההדרכה. תודה רבה שצפיתם. ושוב, אני מזמין אתכם
להיכנס לערוץ היוטיוב של יד שרה, לחפש את המוצר עליו תרצו לקבל הדרכה ולהשתמש בו בצורה המיטבית.